מדינת ישראל, אני אוהב אותך למרות הכל, למרות כל הטילים והעסקות. אין כמו מדינת ישראל, אנחנו לא נוותר, לעולם, לעולם לא נוותר. לעצמאות ולחיים שלנו. יותר מהכל בא לי להגיד של כאילו, מה יעשה לוחם דובדבן בלי נשק, בלי כאילו שבא לרקוד ואולי שתה איזה כוס, כאילו מה הוא יכל לעשות? אחד החברים שהיה איתו ממש עד הדקות האחרונות, ממש סיפר שהוא תפעל שם את האירוע, שלא היה בפחד כבר, כאילו... אבל הוא לא חשב שהוא ימות, הוא ממש חשב שהוא ינצח את הדבר הזה. שמה, תראה אותו, אני לא יכולה. כאילו הוא נכנס עכשיו בדלת, סליחה. אילן זה דמות חיקוי לכל ילד בשכונה. היה חשוב לו מאוד שהילדים יהיו במסגרת. אילן יש 2 מנטרות בבוקר. איך שהוא פותח את העיניים, אומר מודה אני לפניך, מלך חי וקיים. והדבר השני, הוא שם את הטרנס, מחשבות טובות, שכל הבית ישמע. משם יוצא להניח תפילין מחוץ לבית. גם תמיד הוא עושה מחוץ לבית, כאילו שיראו. כן, שיראו, להגדיל את המודעות. קידוש השם. כן. הוא בן אדם חילוני, אבל כן מאוד מסורתי. אני אפילו אגיד שהוא תמצית הישראליות. גם שכונת התקווה, גם שנת שירות, גם לוחם ביחידה מיוחדת, מסיבות טרנס, גם בן אדם מאוד מאמין. גם ברמן באופרה. לא קל לגדול בשכונת התקווה, וגם לאילן לא היה קל לגדול בשכונה. אני חושבת שהתיקון שהוא ניסה לעשות היה דרך הנוער. הוא מנסה להיות הדמות שלא הייתה לו. תמיד הרגשתי שאני צריכה להיות מאחורה, לא מול כולם. אילן בא ושינה לי את הגישה הזאת. לא חשבתי שיצא ממני משהו, אבל אילן תמיד ראה אותי באופן יותר חיובי ממה שאני ראיתי את עצמי. הוא מקדיש לי רגע כדי להתייעץ איתו, ואפשר באמת לדבר איתו על הכל. הוא יודע שזה לא טוב אם הוא יגיד לי, את צריכה לעשות ספורט, זה לא הדרך. הדרך היא שאני בכלל נורא רוצה את העצות שלו ולדבר איתו, ואני מוכנה לרוץ בשביל זה, ב6 בבוקר, ואז אני מגלה לבד, וואי, זה כיף לרוץ, זה עושה לי טוב. והוא בכלל מראש חשב על זה כבר. תמיד הרגיש לי אילן נגד כל העולם. אפשר להתעכב על התקופה שהוא היה פושטה, כן? שהוא היה לפעמים יושב בגג עם נרגילות, סיגריות ולאלכוהול בגיל צעיר. אני לא למדתי בבתי ספר של השכונה, הוא הכיר את החברים שלי, והוא כזה, בונה, יש גם גברים שהם אחלה. הוא מקבל החלטה שהוא רוצה לפרוץ גבולות. זה צבא מבחינתו, זאת אחלה דרך. בין לבין ניסיתי להתקרב ביום שערות ולא עברתי, עד שהציגו לי דבר כזה שנקרא שנת שירות, והוא נותן לי עוד הזדמנות להגיע לרחוק בצבא, שזה המטרה. אמרתי שאין לי מה להפסיד, ברגע שאני אקבל את מה שאני רוצה, אני אעזוב. שנת שירות זה קונספט הזה, בטח ובטח בעדה הבוכרית, שאותנו מחנכים לפרנסה ברגע שזה חוקי וגם לפני. בכנות, לא רציתי אותו בקומונה שלי. פחדתי ממנו, פחד מוות, ממש ביקשתי שלא ישבצו אותו אצלי. לא האמנתי שהוא ימשיך לאיפה שהוא המשיך. ושיבצו אותו אצלי. לאט לאט כשהשנה מתקדמת, השינוי פשוט קורה. הוא מתחבר לחניכים, והוא מתחיל לקום בבוקר, מתחיל ליזום פרויקטים, פרויקט אחרי פרויקט. ראת הילדים. הוא גילה כמה שהוא יכול לתת לאנשים אחרים, שהוא עושה להם טוב וכמה שהם צריכים אותו, והם היו מדברים איתו כל הזמן. בגיל 24, אילן נכנס למשרדים של בית דני, מניח את הקורות חיים שלו, ואומר, אני רוצה לעבוד פה עם נוער. הצליח לשכנע את כולם ונכנס להיות מדריך. מהר מאוד הוא הופך להיות רכז נוער, ושנתיים אחר כך הופך להיות מנהל תחום הנוער בשכונה. אנחנו צוחקים על אילן שיכול להיות ראש העיר. היינו הולכים בשכונה, וכל 2 מטר נעצר, ומה עם אמא ומה עם אבא, וחיבוק אילן. חיבוק חזק עד שזהו, אין כבר את מי לתפוס. הוא לא עוד איזה דמות שבאה וחולפת, הוא איתך, הוא זוכר כאילו על מה דיברנו. באמת שואל ומתעניין. הוא כאילו חי איתך את החיים. אילן תמיד רצה שיהיה לי טוב. אמא, אני רוצה לראות אותך תמיד שמחה. אתם עשיתם מספיק כהורים, זהו, תהנו מהחיים. אנחנו באים ממשפחה בוכרית, ויש באמת, ברוך השם, 2,000 בני דודים. אילן אשכרה הולך עם אבא שלי לכל שמחה, לכל בר מצווה, לכל ברית. מה, היית בברית של מלכיר? היית בברית של אושרי? היית בברית ואני כזה, מי זה האנשים האלה? מי זה? הוא אוהב גם את המוזיקה, גם את האוכל, וריקודים זה בשבילו, וואו. אנחנו בסוף משפחה שרבה לא מעט. ואילן הוא נטול טינה, וזה יכול לעצבן, אבל מבחינתו כל דבר שקורה, אחי, תבליג, עזוב, פייס לי. מה אתה נתקע? מה נתקע? יאללה, יאללה, יאללה. הוא מאוד גורם לנו להתפייס. אילן היה אומר לי, טל, תשמע,
קודם כל זה המשפחה, לפני הכל, האחים וההורים. אילן מכבד תמיד את יום שישי, הולך לבית כנסת. לפני שנכנס שבת, מרים את הרמקול גדול על הגג, אומרת, אילן, תוריד ווליום, כבר שבת, אוטוטו. ואמא ככה מקבלים שבת. ופשוט משתחרר, והוא לימד אותי מה זה לרקוד ולאהוב את המוזיקה ולהרגיש הכי חופשי שאתה יכול. אדם שהוא בשביל כולם. לא פוגשים את זה כבר היום. יש בו הרבה אמונה, כנראה שזה אחד מהדברים שמביאים לו את הכוח. יש לו גם מנטרות לאיך לחיות את החיים, ללא להתקע על כלום, ששום דבר שהיה כבר לא משנה, להיות בשמחה גדולה ולהסתכל קדימה. אני חושבת שזה גם קשור לזה שאילן הוא הכל. משתטח על קברים, על קמאות, מנשק, מניח. הוא גם יהיה ארס וגם יגדל פאות, וגם יעשה רסטות וגם יעשה החלקות, והשיא שהוא גידל טלטלה שנראה כמו מאוי ממואנה, גוזר ועושה פאה לסבתא שלי ב3,000 שקל. יש דברים כאלה? היום ילדים רוצים להתגייס לדובדבן בזכות אילן. הילדים רוצים להיות בבית דני בזכות אילן. גם 1 ו2 בלילה, הוא היה צריך להוציא ילדים מפארקים כדי לקחת אותם הביתה, הוא היה עושה את זה. הם לא ישכחו לו את זה לעולם. אני רואה בו כמנהיג בכלל, לא כאדם רגיל שהצליח להרים פה את תחום המנש. אילן בא לספרייה הרבה פעמים כי הוא רוצה להעביר לנוער הרבה מאוד נושאים שהנוער לא כל כך הכיר. הרבה מאוד מהספרים בחדר עיון אסור להוציא לפי החוק. אבל אילן, אז הם מוצאים לו ספרים. מנהיג חייב שיהיה לו אמונה בדרך, חזון אישי, אגב, שאתה אפילו לא חייב לשתף אותו, ויכולת ללכת קדימה ולסחוף אחריו אנשים. לא סתם הילד הזה בוגר דובדבן, כי באמת, הנוער הולך אחריו, הנוער מקשיב לו, הנוער משתף איתו פעולה בכל נושא, גם במורשת שלו, שהוא מנחיל היום לנוער. הוא היה לוקח את הילדים, מטייל איתם, מאכיל אותם, דואג להם. הוא היה סביבם, גם אם הוא לא היה פיזית, הוא היה שם בשבילהם. מטבע הדברים אני לא יכולה להכיר את כל העובדות והעובדים, אבל רצה המקרה והגיע אליי סמנכ"לית משאבי האנוש, וסיפרה לי שיש עובד בשם אילן משה יעקב, שעושה עבודה מדהימה בדרום העיר עם כל בני הנוער, והוא מעוניין לרוץ לרשימה למועצת העיר, ושאלה אותי אם יש איזושהי מניעה. אז כמובן שהתשובה שלי הייתה שאין מניעה, אבל שאלתי מסקרנות מי זה העובד הזה. ותיארתי לעצמי שיגיע היום, אני אפגוש אותו. אז אילן מגיל קטן חושב איך אפשר לגרום לשכונה הזאת להיראות יותר טוב. זה מה שהביא אותו לפוליטיקה. הוא הגיע למקום ריאלי ברשימה. הוא היה נכנס, כל שכונת תקווה מאחורי אילן. ואז הגיע 7 באוקטובר. ומהרצון שלי להכיר אותו, יצא שאני הכרתי אותו דרך כל הסיפורים, ודרך בני הנוער שהוא השפיע עליהם. פגשתי את אילן האחר ביום שהוא נרצח. בדקות האחרונות, עם ג'ינס וחולצה צהובה זוהרת, הוא בוחר להיפרד מהמדינה, אפילו מודלה. יש אזעקות, אוקיי? יש אזעקות. כולם רצים ברקע. אתה גם רואה בסרטון, אנשים רצים, הולכים וזה, אבודים. וגמרו לך את המסיבה. הוא מרים את הטלפון, מדינת ישראל, אני אוהב אותך, למרות הטילים, למרות האזעקות. אנחנו לא נוותר. לעולם לא נוותר על העצמאות שלנו. על החיים שלנו. כאילו, הוא לא חשב על עצמו, הוא חשב על המסר. אילן נראה לנו שהכל אפשרי, כל מה שאנחנו רוצים אנחנו יכולים לעשות והכל תלוי רק בנו. אילן לא הספיק לדעת שהתקבלתי לדובר צה"ל. וואו, הוא היה פשוט מחבק אותי, הוא היה מתרגש יותר ממני. אני בחיים לא ראיתי הלוויה כזאת. אני בחיים לא ראיתי הלוויה שעומדים שם מאות בני נוער ומוחאים לאילן כפיים. במשך דקות ארוכות הם עומדים שם ומוחאים לו כפיים. אני מדברת על זה עכשיו ויש לי צמרמורת. תהיו טובים, תהיו אילן. הוא הוכיח לכולם, לסביבה, למורים, אפשר אחרת. וזאת עובדה מוגמרת, אפשר אחרת.